טוב, באמת נעים מאוד, אני אציג את עצמי, לא הצגתי, קוראים לי שי קץ, אני מעלף כבר מעל שנה, ועזרתי כבר לעשרות אנשים וכלבים להפוך את החיים שלהם ביחד למאושרים הרבה יותר, ואני אשמח שככה באמת מההרצאה הזאת תיקחו כמה שיותר, כדי שגם אתם תוכלו להפוך לכעת. צריך בשביל שכלב יהיה מאושר, מסופק, מוגשם, ושהחיים שלנו יהיו מאושרים. רובנו חושבים שאם נקנה לו את הקולר הכי יקר, או שנביא לו את הצעצועים הכי שווים, או נביא לו אפילו איזה 50 צעצועים ככה שיהיו זרוקים בכל הבית, וניקח אותו לספר בכל חודש ונטפח אותו כמו שצריך, הוא יהיה שמח ומאושר. אז זה, באמת הדברים האלה מאוד חשובים, אבל זה לא העיקר, זה לא מה שהוא צריך. יש כמה צרכים בסיסיים שצריך לספק לו. אוקיי, חשוב שתזכרו את זה. כלב הוא כלב, וצריך לזכור את זה, הוא לא בן אדם. ולפני שהוא כלב, הוא בעל חיים עם צרכים בסיסיים של בעל חיים שאנחנו צריכים לספק. הצרכים, יש בעיקרון חמישה צרכים שאתם צריכים לזכור. הראשונים זה באמת מה שיש לנו פה, אוכל איכותי ומים, כמובן, סתם. מים זמינים, בדיוק עכשיו אנחנו בקיץ, חשוב שיהיו לכלב מים זמינים. ועוד שלושה דברים עיקריים שבאמת אנחנו לא מדברים עליהם ביום יום, אבל הם סופר קריטיים. הדבר הראשון זה באמת לדאוג לפריקת אנרגיה פיזית לכלב שלכם. עכשיו, לכל כלב אנרגיה מסוימת שהוא מתעורר איתה בבוקר, ואנחנו צריכים לדאוג לפרוק אותה במשך כל היום, בכל יום. יש כלבים עם רמת אנרגיה נמוכה, יש כלבים עם רמת אנרגיה חבלה, אבל אני לא אגיד לכם בדיוק איפה הכלב שלכם עומד, אבל אתם בטח כבר בעלי הכלבים, לא אומר שזה אתם בהכרח, אבל רוב בעלי הכלבים יוצאים בבוקר לטיול של רבע שעה 20 דקות, כזה גם פריקת אנרגיה וגם לעשיית צרכים, הולכים לעבודה, ללימודים, חוזרים הביתה, עושים להם עוד טיול קטן של צרכים, ואז בערב עוד רבע שעה 20 דקות, הגזמתי חצי שעה, ואז הולכים לגינת כלבים. זאת אומרת שבערך יוצא שהכלבים מבלים מחוץ לבית 40 דקות, שעה, גג שעה וחצי, מתוך 24 שעות. זאת אומרת שב-23 שעות, 22 שעות, הם נמצאים בבית. ובזמן הזה שהם בבית, אפשר להגיד שהם משתגעים. ביום, פעמיים ביום, לכלב עם הרמת אנרגיה הכי נמוכה. כלבים עם רמת אנרגיה בינונית, זה כבר כלבים שזקוקים לטיול טיפה יותר ארוך, 45 דקות עד שעה גם פעמיים ביום, וכלבים עם רמת אנרגיה גבוהה גבוהה מאוד, זקוקים לטיול של שעה וחצי, פעמיים, שלוש פעמים ביום, וגם טיול ריצה. אתה יכול לאשר את זה? זה לגרות את המוח של הכלב, לגרום לו לחשוב, לגרום לו לעבוד, ממש כמו שאנחנו צריכים לצאת לעבודה כל יום ולעבוד, ואחרי כמה שעות אנחנו עייפים וצריכים ללכת לנוח, או שאנחנו יושבים בזום או בכיתה ולומדים, ואז אנחנו מרגישים וללמד אותו פקודות, הפקודות הכי בסיסיות, בכל יום קצת, תלמדו אותו שב, ארצה, רגלי, שזה ללכת לידכם בלי לעקוף או בלי ללכת לכל מיני מקומות, ללמד אותו למקום, להישאר במקום, ועוד המון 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 פקודות שבנוסף לזה שיגרו לו את המוח ויעיפו אותו, זה מה שבסופו של דבר הזה עושה, הם ישמשו אתכם, הפקודות האלה ישמשו אתכם ליום יום, שזה מקרה.